έχω Στέλλα. Που θα βάλεις και έχει πόσο με. Σε φωτμά το να χάς. Σαχτέν αλέχα. Α, וואלה, יפה, יפה. מעולה. את רואה המטוס כבר ממתין לנו. אנחנו כבר עולים. אני גלעד הצלם, ביחד נעשה אחלה אחלה כיף. אז נתראה באוויר, אה? כן. ביי ביי. נושמת? היי, בטח. היה? דוד, איך היה? היה פצצה. מעולה. טוב, אז... תודה רבה שתנחת איתנו.
היה נפלא, אני גילד, מאוד נהניתי. עד לפעם הבאה, ביי ביי.